MIS Marketing Information System, החברה המובילה והמתקדמת בישראל בשירותי לקוח סמוי. כבר למעלה מ-15 שנים אנו מסייעים בהצלחה לחברות וארגונים בהפעלת תוכנית לקוח סמוי מוכוונת תוצאות. בין אם תרצה לשפר את השירות, לבחון את הסביבה התחרותית, להגדיל מחירות או לפקח על אמינות הצוות, MIS היא הכתובת עבורך. נדע להתאים עבורכם תוכנית התפורה לצרכים והמטרות שלכם וללוות את שלב היישום וההטמעה. למעלה מ-150 לקוחות סמויים בכל רחבי הארץ. דיווחים בדחיפה למכשיר הנייד ישאירו אותך מעודכן ויאפשרו לך להגיב בזמן אמת. מערכת דוחות אינטרנטית מהמתקדמות בעולם מציגה את ביצועי הארגון בכל חתך וזמן שתבחר. MIS, החברה המובילה בישראל בשירותי לקוח סמוי.